אני רוצה להתוודות במשהו קטן רגע לפני שאני מתחיל את השיעור. השיעור הזה יהיה אולי לא הכי קל לשמוע אותו, בסדר? אני מעדכן מראש. אולי יש פה אנשים, סליחה על ההתבטאות כלפיהם, אולי הם יפי נפש מדי, שיראו את זה בתור שחור מדי, חשוך מדי, לא יודע מה מדי. יכול להיות שיהיו כאלה שיגידו, מה, איפה הטיפת אופטימיות, איפה הטיפת, לא יודע, לא יודע, אני כבר מוכן לכל התרחישים. אני יודע בעולם הזה כלל, יניב אהוב שני. ככל שתעשה יותר טוב, ככל שתנסה לעשות יותר טוב, ככל שתשתדל לעשות יותר טוב, על אחת כמה וכמה, ככל שתצליח לעשות הרבה יותר טוב, אתה תמיד תצא הרבה יותר רע בפני אנשים, לצערי, מאוד רעים. שלא רואים את הטובה ואת המטרה, במיוחד לא את התוצאה של לבוא להגיד את הדברים המרים, הקשים, האמיתיים, למרות שהם לא נחמדים לאוזניים, אבל לפחות הם עדיין מצילי חיים ומשנים. אז גם היום אני לא מתכוון להתייפייף ולא להיות נחמד או לנסות להיות בסדר או לנסות שיאהבו אותי, אלא שאולי יתעוררו לאהוב את הטוב שבעולם המעט שנשאר כאן. ועל מה אני מדבר? אני אמרתי, רוצה להתוודות באופן אישי. אני מיום רביעי שעבר עד היום, יום שני, אני עובר ימים מאוד מאוד לא קלים. אני עובר ימים מאוד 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 קשים. להגיד לכם שזה משהו שאני חווה אותו? לא. אבל אני חווה אותו עם אנשים הכי קרובים אליי, כאלה שהם קרובים אליי מדי, שאני אוהב אותם מאוד, ואנשים שהכרתי אותם לאחרונה שחווים חוויות קשות וקשה לי. אני תמיד נולדתי, גדלתי, חונכתי לבית שאם אין לב, לא שווה כלום. איך גדלנו? גדלנו על פרסומת. חומוס עושים באהבה, או שלא עושים בכלל. אצלנו עושים מהלב, או שלא עושים בכלל. וגם השיעור הזה הוא כולו מהלב, הוא כולו עובדות מציאותיות של אנשים שעוברים ביום יום, אבל עיקרם, איך יוצאים מזה? איך עוברים את זה? במה צריכים להתחזק ביותר בתקופה הזו, שאם לפני 9 שנים שדרשתי על כל כך הרבה רע שירד לעולם, ולפני 8 שנים דרשתי על הרע שהתגבר בעולם, ושנים, על גבי שנים, פעם בשבוע דרשתי על רוע שיורד לכאן, שלא היה נשמע ונראה לפניכם. אני רוצה להגיד לכם שהייתי בטוח שבקורונה נדב האהוב שלי זה יסתיים. אנשים התחדשו, התקדשו, השתנו, היו טובים יותר, ולצערי מאז הקורונה, כשהסגרים נפתחו ולא היו סגרים, והכל נפתח, נהיינו הרבה יותר רעים, הרבה יותר אלימים, הרבה יותר גזלנים, הרבה יותר שקרנים, הרבה יותר תמים, והרבה יותר רעים אחד כלפי השני. ואם למישהו יש בעיה עם האמת הזו, באמת אני מתנצל מראש. כנראה שהשיעור הזה הוא לא בשביל מדומיין כמוהו. הדלת פה ממש מולי יכול לצאת בשקט בשקט, בלי להיפגע. כנראה שהשיעורים שהעולם יפה והכל טוטים, זה לא השיעור הזה. כי לא הכל טוטים. אנשים פה יותר עקומים מבננה.